מה? לא, מה קרה עכשיו? דרסתי מישהו. אחי, דרסתי מישהו הרגע. What the fuck? What the fuck? וואו אחי. אה, הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא. אני רואה מישהו? 280? כמה רחוק? 280 בבתים פה בעיר. איך דרסתי מישהו? לא הבנתי. שאלה טובה. איך לא ראיתם אותו? הוא כנראה שכב על הרצפה איכשהו. וואו אלוהים. אני רואה מישהו? אוקיי, הוא ממש ממש פצוע. בוא נעבור מקום. ממש פצוע. אתה ירית גם? עוד אחד רץ שם. יורים עלינו? כן, אני. יורים עליך? כן, פגעתי בו שתיים, אוקיי, יש להם אחד עם כזה רמה. וואו, עצבניים. אתה יודע, קצת... הם בתוך הבית. אני רואה אותם, אני רואה. הם בתוך הבית שם. האפור עם גג אדום. אוקיי, אתה מת? אני מכוסה מאחורי העץ הזה, אבל... לא משנה. This guy. The fuck are you? Oh. פאק אחי, אין לדעתי משהו פה. אנדרי נלחם ויש... יש פה מישהו לידי? לידך, אני בא. מי הרע עם קר? אני רואה נטולי. מישהו הרע עם קר? לא אחד מכם? לא, לא אני. נטולי אומר שלא. אז יש פה עוד מישהו באזור שאני הולך אליו בנורט. איפה הוא? פה מאחורי המכוניות, מאחורי הטראק. מאחורי החומה, צד ימין. כן. מישהו ירה בי בטעות? אני, כן, סליחה. זהו, מת? ישר? מת ישר? לא, הוא אומר ישר, הוא לא מת ישר. הנה, זהו, ירק אחרון. אני. טוב, קר 98 רוצה, קח. אתה רוצה. טוב, אוו! מי ירה בי? אנדרי? לא אני. מת, אוקיי, לא משנה. עוד מישהו פה אמיץ חושב שהוא גבר. זהו נגמר? כן, נראה לי ש... כן. מה זה אחי, מי רצה? הוא ירה מהצד הזה? לא יודע מאיפה הוא ירה. איזה בלאק. אתה אמרת מהצד הזה? רואי, בקושי רואים את הזה שלכם. יש פה למישהו X משהו? X4 משהו? כן, גם אני צריך X.
כבולט טופ. בולט טופ זה מי שצריך. אנדרו, מה הנשקים שלך? מיני וסקארל. יש שיפורים משהו? אני שואל... אני אשאר עם הקאר, פאקינג. אה, עשו לי את הווסטרמה 3. טוב, צריך להתקדם. בוא בוא לשם, איפה שהעיריות? לא. הוא בא מישהו שם שברת, מישהו עם מוזיכי. אנדרי, נכון? שינו פה קצת? קצת, כן, לא יודע מה, אבל שינו. בבתים, כאילו, פתאום דברים יותר פתוחים כזה, פחות דלתות, פחות קירות. נכון, כן. השכונות יותר פתוחות כזה. זה פה לא רחוק, אני מתחיל לעלות פה בקונסטרקשנס לקומות השניות, חפש. ראיתי מישהו? איפה? היי, ביטה ביטה ביטה, אחי אחי אחי, בוא תעזור לי, תעזור לי. איפה? הוא שם באחורי השיא, אחד אחד אחד, רק אחד נשאר. אוי, סטנדלון, אתה שם, אתה שם, אתה שם עליו, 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 עליו. אני מרים את האנדרי בינתיים. אתה עליו, אתה עליו, סטנדלון. טוב, אחי. כולם? כן, נכון. אתה פותח את הפה שלך. שמע, אחי. הבאתי עם המיני, וואי.